אנחנו נכנסים לדיני קריאת המגילה. יש כמה עניינים חשובים פה. נתחיל איך קוראים את המגילה, מעומד מיושב, ונעבור לעניין הזה שצריך לשמוע את כל המגילה. אומרת הגמרא במגילה, קורא את המגילה עומד ויושב. אומר רש"י, אם רצה עומד, אם רצה יושב. תדלגו לרמב"ם במקור מספר 3. קרא עומד או יושב, יצא ואפילו בציבור. אבל לא יקרא בציבור יושב לכתחילה, פעם צילמתי פחות, רואים? אבל לא יקרא בציבור יושב לכתחילה מפני כבוד הציבור. זאת אומרת, בעצם העניין של קריאת המגילה מעומד ומיושב אין בעיה, רק הבעיה מתחילה בגלל שיש לנו בעיה של כבוד הציבור, שזה לא כבוד הציבור שבן אדם יקרא בישיבה. מה שכן מצוי זה לפעמים כשקוראים קריאה לאנשים פרטיים, אז אנחנו ודאי שכשאין מניין אז זה לא נחשב ציבור. נשים, כיוון שאין להם גדר של מניין, אז גם המנהג שהבעל קוירה בקריאה של נשים, הבעל קוירה תמיד יושב. למה? כי אין להם תוקף של מניין, ולכן בקריאות כאלה מותר לשבת. וכך פוסק השולחן ערוך. אתה רוצה לעמוד בכבוד, לא חייבים לשבת. קורא אדם את המגילה בין עומד בין יושב, אבל לא יקרא בציבור יושב לכתחילה מפני כבוד הציבור. אומר הרמ"א, ואסור לחזן לקרות את המגילה עד שאומרים לו קרא. אומר המשנה ברורה, הברכה יברך בעמידה. זה כן נפקא מינה כשקוראים את זה בקריאת נשים, או זה שלפחות את הברכה עצמה צריך לומר בעמידה, ותכף נראה שכל ברכות המצוות בעצם אנחנו מחויבים לומר אותם בעמידה. אומר שער הציון, מקור מספר 6, ויהיה נמחצית השקל, דגם השומעים הברכה, כיוון דיוצאים על ידי שמיעה, משום דשומע כעונה, צריכים גם כן לעמוד. ואומר הבן איש חי שזה לא רק הברכה הראשונה של על קריאת מגילה, אלא גם הרב את ריבנו, גם אותה צריך לומר בעמידה. הקורא את המגילה צריך לברך הברכות מעומד, בין בתחילה, בין בסוף. גם הציבור צריך לעמוד בסוף. כן, גם הציבור צריך לעמוד בסוף, כן. אומר המשנה ברורה, אבל לא יקרא, רוצה לומר, דאם קורא בציבור, צריך לקרוא בעמידה. ועיין ביאור הלכה שצידדנו, דעמידה על ידי סמיכה, שרי לעניין מגילה. ויש לנו שתי סמיכות. יש לנו סוג של סמיכה. שאם אנחנו נשמוט את התיבה, אז הבעל קוירה יצנח על הרצפה, ויש לנו סוג של סמיכה שאם אנחנו נשמוט את התיבה, הבעל קוירה יישאר לעמוד, הוא יתפוס את עצמו. סמיכה שאם אנחנו שומטים את התיבה והוא נשאר לעמוד, לכתחילה היא מותרת. אין בעיה, היא לא נקראת סמיכה, יש לזה גדר של עמידה. ולכן בעל קוירה שקצת קשה לו עמידה בגלל שהוא צם, בגלל שזה, יכול טיפה להישען בצורה כזאת שעדיין הוא מרגיש שהחי מחזיק את עצמו. אבל סמיכה כזאת שהוא ממש נשען, אז יש כולה בעניין הזה של קריאת מגילה. אומר הביאור הלכה במקור 9, הנה במטה יהודה מצדד, סמיכה מותר. סמיכה, כוונה סמיכה שלגמרי. ונראה דבשת הדחק יש לסמוך על זה להקל. כי באמת מן הגמרא דקאמר מה שאין כן בתורה, ואת המלוא בדיעבד גם כן יצא. כדאית במאירי, אפילו קורא בתורה, אם הוא קרא בצורה שהוא נסמך, בצורה כזאת שאם אנחנו נשמוט את התיבה הוא ייפול, בדיעבד יצא ידי חובה. וכל האיסור הזה אינו אלא לכתחילה. ואם כן, אחא, כאן בקריאת מגילה, אפילו לכתחילה שרי. וכן מוכח ברש"י ורן וכו'. לכן למעשה אומר הביאור הלכה, שבעל קוירה שממש מרגיש קושי וממש צריך להישען, אז לכתחילה יכול להישמח. לפעמים יש בעל קוירה מאוד מבוגר, שאנחנו לא, הרבה פעמים לא נעים להוציא בעל קורא, אבל כיוון שיש לו ותק, ויש לנו בעיה שהוא נשען, אז אין שום בעיה שימשיך להיות בעל קוירה. זה מספיק מוגדר כשעת הדחק כדי לא לפגוע בו, כדי שהוא יקרא את זה, את הקריאה הזאת בסמיכה. בקריאת התורה לא, כי זה לא לכתחילה. זה רק בדיעבד. אבל פה אומר לך ביאור הלכה, בשעת הדחק אתה יכול להקל לכתחילה. זה ודאי שזה תקין. מה? סמיכה קטנה גם בקריאת התורה מותר. כן. לא.
בשמיכה לא קטנה, שמיכה גדולה, בקריאת התורה לכתחילה לא עושים, בדיעבד אם עשה יצא. בקריאת מגילה בשעת הדחק יכול לכתחילה לעשות. אומר, תראו בספר מקרי קודש, מקום מספר 10, הגריבה שעיר, טוב, לא יודע מי זה, על הנשים ששומעות את המגילה ויושבות בשעת ברכה. אולם, הנשים באמת, מה עושות כשקוראים לנשים? מברכים, הן יושבות. עומדות? אצלכם עומדות, ומה קורה אצלכם? יש את מישהו? יושבות או עומדות? יושבות, אז בואו נלמד עליהם זכות. אולם מצד אחר יש ללמד עליהם זכות. גם בברכה? שכולם יושבים? אבל בן איש חי מפורש כותב לו. המחבר אומר לעמוד. הוא לא מדבר על הברכה, אבל זה ההערה של המשנה ברורה עליו. לא, כי אני אגיד לך למה המחבר, אפשר לומר שעומד. לא, תרף אני אביא ראיה למה המחבר. למה המחבר כן יגיד לעמוד. אומר, בוא נראה כמה מקום 10. אולם מצד אחר יש ללמד עליהם זכות, שבספר פני יהושע כתב, דלא באינן ברכת מצוות מעומד, אלא באנח שעיקר מצוותן מעומד, כגון שופר וציצית, דיילפינן מעומר, וכן בהלל וחיו יצא בו. ובמגילה, כיוון דעיקר מצוותה בישיבה, עמידה לא מעקבה. כל שכן ברכה דידה. אז הנה מצאנו מקור מפני יהושע, שבעיקרון ברכת המצוות צריכה להאמר בעמידה. אבל דווקא מצוות שכל העשייה שלהם היא בעמידה. אבל מצווה שאנחנו עושים אותה בישיבה, אפשר לברך עליה בישיבה. אז יכול להיות, זה הלימוד זכות לנשים, ויכול להיות שבאמת כך נוהגים חלק מהפוסקים הספרדים. אני באמת צריך להסתכל מה הרב עובדיה פוסק, לא ראיתי פה הפעם הזאת, אבל ננסה לברר. בכל אופן, על ברכת המצוות אנחנו באמת רואים שבברכת ציצית, השולחן ערוך כותב מפורש, יתעטף בציצית ויברך מעומד. ואומר המשנה ברורה, והברכה, משום דקול ברכת המצוות צריך להיות בעמידה. והוא רק לכתחילה, בדיעבד יצא בשתיהם בכל גבני. אז מה קורה לנו בקידוש? קידוש זה מצווה? קידוש זה מצווה. אז למה בקידוש אנחנו יושבים? רגע. רגע, לא, בערב הרי מה כותב לשבת? נכון שהרבה לא נהגו, חסידים לא נהגו, אבל מפורש הרי מה כותב לשבת? ספרדים עומדים הכל, ויחולו עומדים, וסברים הרנן יושבים. הברכה עצמה היא בישיבה. לכאורה מה היה צריך להיות? הרי מה, היקים עושים כאלה? אשכנז גם הרבה עושים. מי זה אצלם? יושבים. כן? אצלכם גם מתיישבים בברכה? כן, זה קצת קדר הדבר הזה. הפוטנט שלו בטוח היה ככה, ועדת ישראל, זה בטוח היה ככה. גם הפוטנט שלך. הנה, ההבדל הוא שהוא. דווקא אצלם עמדו, הם חסידים יותר. אז אצלנו באמת זה שני הבתים עם חסידים, אז עומדים, אבל הרי מה כותב... ילקוט יוסף, אני מקריא, יש נוהגים שכל הקהל הנמצא בבית הכנסת עומד על רגליו, בשעת הברכות של המגילה, ואחר כך יושבים וקוראים במגילה. ויש נוהגים שהקהל יושב בין בשעת קריאת המגילה, בין בברכותיה. בכל מקום יעשו כמנהגם. והנוהגים לעמוד בברכות, גם כשקוראים בבית להוציא אנשים מדי חובה, טוב שיעמדו בעת הברכות. זה הבן איש חי, באמת הבן איש חי מחמיר לעמוד, אבל פה הוא מביא הרבה שבאמת אומרים לשבת. הרב אליהו יגיד להם, כן, הרב אליהו זה בן איש חי, אבל באמת אולי הסברה של המקלים, זה באמת הסברה שמצאנו פה, שזה כיוון שזה מצווה שעיקרה נעשית בישיבה, אז גם הברכה שלה. אז מה נענה על קידוש? מאיפה הגיע המנהג הזה שבקידוש יושבים? הרי זה ברכת המצוות וצריך לכאורה לעמוד. אז קודם כל אפשר להגיד שהסעודה עצמה היא ישיבה, אבל תראו את הכלל שאומר הפרי מגדים במקור 13, והכלל, כל ברכה שאין בה הנאה לגוף, בעמידה.
מה שאין כן, שחיטה, חלה וקידוש היום. אף שחוב עליו, הדברים האלה דומים לברכות הנהנים. וברכות הנהנים יכולות להיות בישיבה. אז לקידוש מצאנו באמת שני הסברים, או בגלל שעצם הסעודה נעשית בישיבה, או שבגלל שזה באמת דבר שהגוף נהנה מזה, אז גם באופן הזה זה נעשה בישיבה. עד כאן עניין העמידה ועניין הברכות. לגבי עצם קריאת המגילה, שצריך לשמוע את כל המגילה. אז בואו נתחיל לראות, אומרת הגמרא במגילה, מקור 14. אומרת המשנה, ומאיכן קורא אדם את המגילה ויוצא בידי חובתו? רבי מאיר אומר, כולה. רבי יהודה אומר, מאיש יהודי. רבי יוסי אומר, מאחר הדברים האלה. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, וכולן מקרא אחד דרשו, וכו' וכו' וכו'. בשורה התחתונה אנחנו פוסקים כשיטת רבי מאיר, שצריך לקרוא את כולה ואסור להחסיר בה. מה? ככה בירושלמי. על זה? טוב. עוד אומרת הגמרא במגילה, מקור 15, תנו רבנן, השמיט בסופר אותיות או פסוקין, וקראן הקורא כמתורגמן, המתרגם יצא. מיטיבי, היו באותיות מטושטשות, או מקוראות, או רישומה ניכר, אם רישומה ניכר כשרה ואם לה פסולה, אז הנה אתה רואה שזה פסול, לא קשיה, בכולה, במקצתה. אז קודם כל אנחנו רואים שיש קודם כל הבדל בכתיבת המגילה לבין השמיעה של קריאת המגילה. השמיעה אסור לפספס שום אות. עוד מעט נראה בדיוק אם באמת אסור לפספס שום אות, אבל הכתיבה עצמה אפשר שהיא לא תהיה כתובה כולה. איך הדברים מתיישבים? כי גם כשהיא לא כתובה כולה, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהבעל קוירה משלים את זה. הוא כבר יודע, אז בשורה התחתונה, כשבן אדם שמע את המגילה, הוא שמע את כל המגילה. אומר הרמב״ם, היו באותיות מטושטשות או מקוראות, אם רישומה ניכר אפילו היו רובה כשרה, ואם אין רישומה ניכר, אם היה רובה שלם כשרה, ואם לאו פסולה. השמיד בסופר אותיות או פסוקין, וקראן הקורא על פה, יצא. בואו נדלג קצת. תדלגו למקור מספר 20. אבל אם השמיט תחילתה או סופה, רגע, שולחן ערוך, לא, בסדר, הבאתי אותו אחרי זה. לא, אני רק בודק אם יש פה, היה לי בראש שיש פה קושייה, או שכבר ענינו על זה, לכאורה היה צריך, בסדר. בואו נקפוץ רגע לבאור הלכה מקור 20. אבל אם השמיט, סליחה, לא, חשוב לראות גם את הרן וגם את הראש. לגבי כתיבת המגילה, יש לנו הבדל בין התחלה וסוף ואמצע. זאת אומרת, מה קורה אם חסר לי כמה תיבות בהתחלה, או חסר לי כמה תיבות בסוף, ומה קורה אם חסר לי באמצע? אז מצאנו בזה כמה שיטות ראשונים. אומר הרן, והסיק נאה בכולה במקצתה, והקשה הרש בזל. דרך המשמע, דחסרה מקצתה כשרה. ואילו לכמן אמרינן, הלכה כדברי האומר, כולה? ואפילו למאן דאמר מאיש יהודי צריך שתהיה כתובה, כולה? אלמא אם חסרה מראשה, עד איש יהודי, פסולה? דנאי דאמרינן צריך שתהיה כתובה, כולה? משמע דלעכב, נמי אמרינן. הרשב"א מקשה פה, הוא כן מקשה בעצם ממקום אחד על מקום שני, אנחנו כבר הבאנו את התירוץ. אבל כשאתה אומר שאתה צריך לקרוא את המגילה כולה, משמע, מבין הרשב"א לפחות בהבנה הפשוטה, שמשמע שכולה צריכה להיות כתובה. זה לא רק צריך לשמוע את כולה, אלא כולה צריכה להיות כתובה. ואומר הרשב"א, איך זה מסתדר? אימן דאמר שאומר שאם חלק לא כתוב, אז יוצא ידי חובה. עונה הרשב"א ותרץ. דאחה בשתחילת המגילה וסופה כתובה, אלא באמצע היא חסרה. ומשום מה כי כל איכה דלא מחסר ערובה, כשרה דאינה נראית כספר. כספר חסר. מה עונה הרשב"א? אומר הרשב"א, באמת היא נכינה משני הגמרות האלה, שתי הגמרות האלה מדברות על הכתיבה, שגם הכתיבה צריכה להיות מלאה. אלא שמה? שיש הבדל, מה שהגמרה אומרת,
מה שהגמרא אומרת במקור מספר 15, שאם לא הכל כתוב, הכוונה שבאמצע המגילה. אבל אם בתחילת המגילה חסר לך כמה אותיות, פסול. ואם בסוף המגילה חסר לך כמה אותיות, פסול. מה ההבדל בין הסוף להתחלה? איזה? שאם בסוף, בהתחלה ובסוף זה מלא ורק באמצע זה חסר, זה נראה כאיגרת. זה נראה כאיגרת שהרבה פעמים בהתחלה אין טעויות, בסוף אין טעויות, והטעויות נמצאות באמצע. זה שיטת הר"ן, שיטת הרשב"א. הראש בא ואומר, אמר רבי חלבא, אמר רבי חמא בר גוריא, אמר רב, הלכה כדברי אומר כולה. ואפילו למאן דאמר מאיש יהודי צריכה שתהיה כתובה כולה. פירוש לכתחילה צריכה שתהיה כתובה כולה. אבל בדיעבד אמרינן לאל, אם השמיד והסופר פסוקים עד רובה ולא רובה, ולא רובה בכלל, וקראו בעל פה, יצא. אז אומר באמת הראש, אומר, אין הבדל בין האמצע לסוף. אתה שואל אותי למה יש סתירה בין הגמרות? גמרה אחת מדברת על הכתחילה, גמרה אחת מדברת בדיעבד. כשאני אומר לך צריך לשמוע את כולה, לקרוא את כולה, הכוונה שכולה צריכה להיות כתובה לכתחילה. בדיעבד, אם לא כתובה כולה, יצא ידי חובה, רק הוא לא מחלק בין ההתחלה לבין הסוף. זה פחות מצוי היום, כי בדרך כלל כשבן אדם היום קונה מגילה, אז לא כל כך מצוי ש... כן, מאוד מאוד לא מצוי ש... שאחרי הגאות, יש כמה מילים שם שזה משתנה לפי הנוסחים. כן. נכון, אבל יש עוד דברים שיש, הסתכלתי בקורן בסוף, אז אני כשקניתי את המגילה, פתאום אמרתי, יש פה טעות. הבאתי לסופר שיתקן לי וכו', ואחרי זה פתחתי בסידור קורן מאחורה וראיתי מה פתאום. יש מנהגים? אז אני לא זוכר באיזה מילה זה היה. זה הדבר הזה לפני ולפניהם, ואם וב ובלי וב. זהו, אם וב ובלי וב, אני חושב ששם זה היה, אם וב ובלי וב. כן. אומר הביאור הלכה, אבל אם יש מתחילתה או סופה ואפילו באמצעה, בעניין זה יש מבוכה בין הפוסקים. ומדברי הראש, בפרק בסימן ד', משמע להקל בזה בדיעבד בכל גוונה, בין בחסר בראש הספר ובין בחסר עניין שלם, כל זמן שלא חסר רוב הספר. והבך מצדד כדבריו, ובדברי הרשב"א ואורחות חיים, גם כן יש לעיין אם לא פליגי עד עדי, ואפשר דה להרשב"א דווקא בתחילת הספר יש פידה. אמנם באמצע אפילו עניין שלם לא חיישינן בדיעבד. וכמו שנותקן באמת הפרי חדש, וכן משמע לכאורה ברשב"א ור"ן, ואפשר עוד לומר... דהרש בגוף אינו מחמיר אף בראש הספר, כי אם בשחסר פרשה שלמה, וכו' וכו'. מה למייס אנחנו פוסקים? אומר השולחן ערוך, צריך לקרות קולה ומתוך הכתב, ואם קרא על פה, לא יצא. וצריך שתהיה כתובה כולה לפניו לכתחילה, אבל בדיעבד, אם השמיט הסופר באמצע תיבות, אפילו עד חציה, וקראה מה קורה על פה, יצא. כמו מי הוא פסק? הוא פסק כמו הרשב"א, שהעיקר שלא יהיה חסר, שבהתחלה ובסוף אסור שיהיה חסר, אבל באמצע מותר. איפה נכנס פה העניין של שמיעת המגילה? אז תראו, תקפצו רגע למקור 25. אין מדקדקים בטעויותיה, ויש אומרים דווקא בטעות שהלשון והעניין אחד, כי העובדה דתרי תלמידי, דאבויית ויקמי דרב. חד קרי יהודים וחד קרי יהודיים, ולא האדר חד מנהיו, הוא לא החזיר אף אחד מהם. אבל טעות אחר, לא. אז מכאן מה אנחנו למדים? זאת אומרת, אבל לכאורה, מה ההבדל אם אתה מחסיר מילה, או שאתה קורא אותה בטעות? לכאורה אין הבדל, נכון? זה לא משנה המובן. שתי המילים, אם זה בטעות, אבל שתי המילים יש להם את אותה, בעצם את אותה המשמעות. לא, אני אומר, מה ההבדל בין אדם שקרא בטעות? קראת איזה משהו, למשל, הבאתי פה את ערוך השולחן, יש אפשר לקרוא באה או באה, נכון? מילה אלו מילה רע, מה המשמעות? באה זה עכשיו, באה זה עבר, זה ודאי משנה את המשמעות. אומר ערוך השולחן, אם אתה קורא באה במקום באה, אתה חייב לחזור. זה אנשים לא...
ודאי. מה, ודאי, ודאי, בקריאת התורה, ודאי. וישב, לא, זה צריכים לשכנע אותי, אבל לא הייתה בספרדים. מה? לא הייתה בספרדים. אצל הספרדים יחזירו. יחזירו בטוח, אבל אשכנזים. אבל איפה נכנס פה, האם אנחנו, השאלה האם אנחנו מדמים את שמיעת המגילה לכתיבת המגילה, שכמו שבכתיבה אני יכול שחלק לא יהיה ככה גם שמיעה, התשובה היא לא. תראו את המגן אברהם, מקור 26, היא משמית הסופר. ואם השמית הקורא תיבות שאין מפסידין הקריאה, יצא. כך ובשלטי גיבורים. אם אתה השמעת איזה מילה שלא משנה את הכוונה, לא משנה את המשמעות, יצאת ידי חובה. אומר המגן אברהם, עיין סימן קוף ממבט ולקמן סעיף י' ד' דלא משמכן. עכשיו מה זה סעיף י' ד'? סעיף י' ד' זה הסעיף שקראנו עכשיו. המגן אברהם אומר את זה בסעיף ג' על מקור 21. אבל הוא אומר, תסתכל בסעיף י' ד' ותראה שלא משמע כן. עכשיו תראו את הביאור הלכה, אין מדקדקים בטעויותיה. דין זהו מירושלמי, והנה, מלשון ריאז המובא בשלטי גיבורים, שכתב דה בתיבות שאין מפסידין הקריאה, אפילו אם השמיט ולא קרא כלל, אינו חוזר, וסיים שכן הוא בתלמוד, בתלמוד ארץ ישראל מוכח דה סבר, דה מה שאין מדקדקים, היינו בתיבות שאין מפסידין הקריאה. אבל אם מפסידין הקריאה, כגון וימי הפורים האלה לא יעברו, והשמיט תיבת לא, וכן ומתנות לאביונים השמיט המם, לא יצא, כן כתב שם. והנה המגן אברהם כתב, עיין לקמן בסימן י' ד' דלא משמע כן, ואיני יודע כוונתו. מאיפה אתה הסקת מסעיף י' ד' שאין מדקדקים בטעויותיה, שחייבים לקרוא את כל התיבות? שואלה ברור הלכה על המגן אברהם. ואני יודע כוונתו. אם מן היש שומרים, דמוכח דה אפילו מין יושב לישב, ומנופל לנפל, חוזר, כמו שהביא המגן אברהם, כל שכן אם ישמית לגמרי, איזה תיבות, אף שאין מפסידין מקריאה, דה חוזר. דיל מעריאז סובר, כדעה הראשונה. דבכל גבני, אין מדקדקים בטעויותיה. ואולי דה סובר המגן אברהם, דה משהו מלשון המחבר, דה לדעה הראשונה, בטעות שהעניין משתנה, אין לדקדק בטעויותיה, ואינו חוזר. אבל בהשמית לגמרי איזה תיבות, זה אינו נכנס בכלל טעות, וחוזר לכולי אלמה. בא מגן אברהם ואומר, יש הבדל גדול, אם אתה קורא משהו, אם אתה קראת אותו לא נכון, או שלא קראת בכלל. אם קראת לא נכון, סוף סוף מה עשית? קראת. אז נכון, ודגלו עליי אהבה, יש אחד קורא ככה, אחד קורא ככה, בשורה התחתונה אתה קראת. אבל אם אתה דילגת, אז אתה לא קראת את הכל, זה שיטת המגן אברהם. ולמעשה באמת אנחנו מחמירים באופן הזה, שצריך לשמוע את כל המגילה, ואם אתה באמת לא שמעת טוב, אז אדם יכול להשלים את הקריאה עד חצי מגילה, הוא יכול להשלים עם מגילה שאינה כשרה. נכון שהמשנה ברורה כותב המלצה שלכל אחד יהיה לפניו מגילה כשרה, כי לכתחילה, ראוי לשמוע את כל הדבר הזה, זה רק בדיעבד, אבל לכתחילה ראוי לשמוע את כל המגילה ממגילה הכשרה, וכבר אמרו שבימים האלה, שהרבה כנראה יצטרכו לקרוא את המגילה לבד, או בגלל שמבודדים וכדומה, אז בכלל יצטרכו מגילה כשרה. חשבתי על רעיון, יבוא בן אדם ויגיד, אני לא יודע לקרוא עכשיו בלי ניקוד, בטח שיהיה לי טעויות, אם אתה מדבר איתי על באה ובא, אז מה נדחר שמה זה טעויות האלה, מאיפה אני יודע? חשבתי שנכון לשים בזמן שהמגילה הכשרה עומדת לפניך, לשים קריאת מגילה באינטרנט, הקלטה, ולקרוא איתם ביחד. רק להיזהר באמת לקרוא את זה לא בעל פה.